טוב, הבנתי שאת רוסיה. נראה לי, היא לא מספרת, היא עובדת בקורפ. נראה לי, אנחנו נבוא, נראה את השיחה. ממש נעלבתי מהמשפט הזה. אמא שלי הייתה סמנכ"ל לענייני משפט ברוסיה. אבא שלי היה חוקר פלילי ברוסיה. כשהגענו לארץ, איפה עובדים עולים חדשים? וניקח? אין משהו אחר. ופתאום אתה אפס, ופתאום אתה כלום, ופתאום כולם דורכים עליך, ובאמת דרכו. זה נראה לי את בקופ עם הבד הלבן הזה. אבא בטר! שלום, אני אומר, כן, מה את רוצה?